כן. זה אלי, הוא תמיד היה נחלץ לעזרה לכולם, זה אלי. ראיתי אותו פה רץ, אמרתי לו, אלי, לאן אתה רץ? אל תרוץ. הוא אמר, תזמין משטרה. אמרתי לו, אלי, יורים, אל תרוץ. הוא רץ ונפל שם. אתה מספר שאתה ממש ראית אותו לפני שהוא נרצח ודיברת איתו. פה, שנייה לפני שהוא נרצח, המילים האחרונות שלו, אמר, תזמין משטרה. זהו. מה ראית אגב בעיניים שלך פה? פה ראיתי את נטלי עושה החייאה למישהו. בא מחבל ירה בה. עצר פה מישהו ברכב לעזור, הוא ירה לו כדור בראש, ראיתי אותו נופל מול העיניים שלי. כדור אחד בראש בודד. ואז הוא קלט אותי, כיוון עליי את הנשק, אני עמדתי פה. ראיתי את המוות בעיניים, אבל ברחתי לבית, הוא ירה לי בחלון.